מנהיגי ברית המועצות וצ'כוסלובקיה סיימו הערב את שיחותיהם בצ'רנה. בביאפרה נמשכים המלחמה והרעב. בלונדון ובפריס הוצגה השבוע אופנת הסתיו. נושאים אלה ואחרים נגיש במסגרת המגזין הראשון של הטלוויזיה הישראלית. גורמים בינלאומיים מגבירים את לחצם על אלג'יריה כדי להביא את שחרורו של מטוס אל על, נוסעיו ואנשי צוותו. על פרשת החטיפה מדווח מיכה לימור. היום אתה מחייך כשאתה אומר ערב טוב. זה הרבה יותר טוב מהיום. הרבה יותר צעיר. חל שיפור לרעה, כן. אתה לא חייכת בתחילת המהדורה. כנראה, ההיסטריה הייתה בטוח גדולה. ההתרגשות. היה מתח גדול, זה היה אקספרימנט. כל המהדורה, כמו כל הטלוויזיה שלנו, הוקמה בחיפזון, הוגנה בחיפזון. העורך היה המנכ״ל דהיום, מוטי קירשנבאום, שבעצם בלחץ הוציא מההנהלה הסכמה לשדר. כי היה לנו אוגוסט 68, היה פשוט עתיר באירועים, ואנחנו הרגשנו שאנחנו עובדים פול גז בניוטרל. הפלישה הצ'כית, הפלישה הסובייטית לצ'כוסלובקיה, וחטיפת מטוס אל על, ועוד כל מיני אירועים. אמרנו, למה אנחנו לא משדרים? יש לנו כבר כל הכלים. אז נכנסנו למנהל הטלוויזיה, אליהו כץ, ואמרנו, חייבים לשדר מיד. וזה נולד בחיפזון, אבל עבדנו על זה קשה מאוד. הייתה מהדורה של שעה שלמה. ואגב, אז שידרנו פעמיים בשבוע. בהתחלה פעמיים בשבוע. מי הייתה המלבישה שדאגה לך לז'קט ב-1968? לא הייתה מלבישה. ברגע האחרון הזכרנו שבעצם איך מופיעים, רצתי הביתה, הבאתי את הז'קט של החתונה. בעצם הקונספציה של מבט הראשון, 1968, היא לא שונה כל כך מהקונספציה של מבט 96. לא במובהק, אני חושב שהקצב גדל ונהיה הרבה יותר מהיר מאז אותן שנים של ההתחלה. אני חושב שהיום מנסים להכניס בתוך דקה וחצי מה שאז הכנסנו בחמש דקות. עדיין יש כאלה שסבורים שאנחנו ארוכים מדי, אבל אנחנו, אני חושב שהלכנו למודל קצת יותר לעומק שמבחין אותנו, למשל מפריד אותנו, מאבחן אותנו מן הערוץ השני. אבל גם היום וגם אז אופנה תמיד מצאה דרך אל מגזינים של חדשות, ואתה אומר שם, כמו בניו יורק, לונדון, פריס, וגם בתל אביב, שואלים מה נלבש בסתיו, ושרי רזי כתב את האופנה במקרה הזה. 1968. בלונדון, בפריס, בניו יורק, וכמובן גם בתל אביב, שואלות כבר הנשים, מה נלבש בסתיו? קצר, ארוך, בהיר, כהה, מיני או מקסי? לשרי רז יש כמה תשובות על שאלות נוקבות אלה. הנשים תלבשנה בסתיו, סמלות מכנסיים, חליפות מכנסי ברמודה, כובעים, ברטים ותרבושים עשויים פרווה, מגפיים ארוכות ככל האפשר, והחידוש העיקרי באופנה זו, ברכיים בתוך השמלות. יפהפייה. משהו. כן. הקריירה של התקשורת אצלך היא התחילה באופן מאוד מקרי, כמו אגב אצל רבים מעובדי רשות השידור שהגיעו לירושלים למטרות אחרות ואיכשהו התגלגלו לרשות. זה בעצם גם הסיפור שלך, נכון? כן, יש סיפור אחד שאני אוהב לחזור עליו, אני אספר אותו בשיא הקיצור. מנחם בגין, פעם ראיינתי אותו בהתחלת ימיה של הטלוויזיה, ושאלתי אותו רעיון אישי כזה, שאלתי אותו, מר בגין, אתה משחר נעוריך, ראית את עצמך כמנהיג, תכננת את עצמך, בנית את עצמך. והוא ענה לי, מר יבין, מי זה בונה את עצמו? נפתחת דלת ואתה נכנס. אכן, הכל מקרי, אני במקרה הלכתי לרדיו ונבחנתי להיות קריין, ואני במקרה עברתי ליד האולפן, אולפן הטלוויזיה, כשעשו מבחני מסך, כי לא הייתה לי שום כוונה להיות מגיש, בעצם רציתי להתעסק בסרטים דוקומנטריים, ואמרו לי, תיכנס בבקשה. נכנסתי ומאז לא יצאתי. יש לנו הקלטה קצרצרה מחפשו את המטמון ברדיו, ברדיו שלך. זה אתה הגעת לירושלים כסטודנט שגם משחק כדורגל. הפועל ירושלים, הייתה לך עונה בליגה הראשונה, נכון? כן, כן, אבל לא צריכים להגזים. אני ניסיתי להיות שחקן כדורגל, לא לבנות מזה קריירה אחרי עונה או שתי עונות בליגה הראשונה. כן. אני יכול לומר ששיחקתי בפועל ירושלים וכתבו עליי בעיתוני הספורט. אבל מעולם לא לקחתי את זה ברצינות, פעם זה כמעט עלה לי
בחיי, כשאמרתי לחברים שלי, טוב, אז נכנס גול אצלנו, מה אתם רוצים? בסך הכל כדורגל, כמעט רצחו אותי. לא לקחתי את זה יותר ברצינות, אבל עונה אחת שיחקתי. כשכתבו עליך אז בעיתונים, כתבו קלוגר בכדורגל, נכון? זה היה שמי הקודם, כן. כן. ואז מי החליף לך את השם ליבין בעצם? נדמה לי הייתה עצה של משה חובב, זיכרונו לברכה, שהיה צריך להחליף מקלוגר, והשם נבון היה קצת יותר מדי נדוש כבר, ואז הוא פתאום עלה על יבין, מלך כנען, היושב בחצור. זה מצא חן בעינינו. זה הקלוג. ועכשיו אנחנו רוצים להשמיע קטע קצר מחפשו את המטמון. יצחק שימוני מעביר את השידור אליך, אתה המטמונאי, וגם תמונות מאותם ימים. שים לב. נעבור בינתיים לחיים יבין, שיתר לנו לא את המקום המדויק שבו הוא נמצא, אבל מה קורה עכשיו באזור שלו. חיים? כן, ברגע זה הגיעו הנה כמה וכמה חלוצים, סנוניות ראשונות, בינתיים כמה שמציעים את עזרתם, התקהלות של כמה וספות כאן, והמתיחות גדולה, אנחנו מחכים אתה ל... אתה על כל פנים, אל תרמוז להם שום דבר. לא, לא. תבקש מהם גם להתרחק ממך, כי זה יכול לשמש רמז גדול מדי, התקהלות של אנשים. אני אבקש מהם, אבל אני לא יודע באיזה מידה זה יהיה מוצלח. בינתיים אני מחכה לעוזי טלר, כן? עוזי טלר. עוזי טלר. אז השלגר היסטרי מחפשים דבר כמו. השחרחורת בענווה באחת התמונות הייתה מרים אלון. אבל לא נשתו של צחי שמעוני, אבל התמונות האלה הם לא מחפשים את המטמון. לא, אבל זה מאותה התקופה, תקופת הרדיו שלך. זה מאותה תקופה, זה אפילו קצת מלפני זה. למרות שאתה היית שדרן בגל הקל של כל ישראל בשנים הראשונות, בעצם, נדמה לי, תקן אותי אם אני טועה, אתה בעצם אף פעם לא היית מעוניין במיוחד בקדמת הבמה, דווקא עניין אותך מה שקורה מאחור. בעצם כל הקריירה העצומה שלך בהגשה אל מול המצלמה, אל מול המיקרופון, בעצם היה כדבר נלווה אל הדברים האמיתיים בעיניך שרצית לעשות. יש בזה אמת, אבל יש גם, יש שני החלקים האלה. אני כנראה ארטיסט לא קטן. וגם בבית הספר היה ככה. עשית בעיות קשות, נכון? כן. התנהגות וככה. וכל מיני דברים כאלה. לא, גם הרצון הזה להופיע קיים בתוכי, אבל בד בבד עם זה הולך הרצון לנסות לעשות משהו קצת יותר... משמעותי. מעמיק, סליחה על הביטוי, במדיום הכל כך שטחי שאנחנו עובדים בו. זה הביא אותי קודם ברדיו להתעסק בתוכניות דוקומנטריות, ואחר כך לעשות סרטים בטלוויזיה. היו לך אגב כל מיני משפטים בגל הקל, אני זוכר שאפילו עוררו כעס, היום זה מצחיק להגיד את זה. היום לא היו מנדים אפאף, למשל, על זה שנשמיע לכם עכשיו מחול רומני, בתקווה שהוא לא יגנוב את ההצגה. אל תשאל מה שזה עשה, כמעט העיפו אותי מהרדיו. זהו. טוב, אתה גם אמרת, נדמה לי, בפרסומת של עץ הזית, עץ הזין. כן, ומיד תיקנתי את עצמי, והמנכ"ל של שירותי פרסומת בשידור הגיע ביעף מתל אביב. ודרש לפטר אותי. אבל הבידור הוא היה דבר מאוד צדדי. אתה כאילו נקלט אליו, לא בכוונה. כן. עשית המון תקליטים נפלאים, אגב, לילדים. סיפורי בבר וצ'יטי צ'יטי בנג בנג. זה כבר היה כשהתפרסמתי בטלוויזיה. והודות לפרסום בטלוויזיה. פנו אליך. נכון. ואז אפילו זימרת ושרת, אבל בעצם ברחת די מהר מהגל הקל. נכון. בוא נראה קטע קצר מתוך צ'יטי צ'יטי בנג בנג. נשמע אותך מגיש את הסיפור של אי.אם. פלמינג בנוסח עברי. וצילומים ממעטפת התקליט. פעם, לפני מספר שנים, חייתה באנגליה משפחה בשם פוט. היה שם אב אשר בצעירותו שירת בצי המלכותי והגיע עד לדרגה של קפיטן, ושמו היה קרקטקוס פוט. וכן הייתה שם אמא, ממסיפות, וזוג תאומים בני 8 שנים, ג'רמי שהיה נער שחור שיער, וג'מינה שהייתה נערה זהובת שיער. אז אתה בסך הכל לא התפתית הרבה להצעות מן הסוג הזה, למרות שהנחית פה ושם תקסים של מלכות היופי. אני גם חושב שכן, אז תראה, במסגרת צורכי הקיום. מאמצנו, כן. כן, מאמצנו להשלים את ה... לסגור את החודש בצורה חיובית. אבל אני חושב שביסודי אני קצת סריוזי מדי בשביל להתעסק בבידור כדבר בלתי אמצעי, כדבר טבעי לגמרי. למרות שבלי בידור אנחנו לא יכולים, ואתה יודע שגם בחדשות ובעיקר בתקופה האחרונה אנחנו מרבים גם להראות את הדברים היותר כלילים. מכת הרייטינג אי אפשר לגמרי להשתחרר ממנה. אני חושב שאם היו צריכים לשאול, לעשות משאל עם מה אתה מזוהה יותר מכל, אני חושב שהיו אומרים מבט קודם כל,
ואחר כך אני חושב משדרי הבחירות. לילות הבחירות. הם היו לילות שבהם אתה כיכבת, ואנשים חיכו תמיד לראות את ההבעה שעל פניך, אולי תסגיר משהו מן המדגם שעוד מעט נשמע עוד אותם. או שתסגיר משהו מהשקפות שלי. כן, על זה היו המון ניתוחים וסיפורים. כן, כן, אלה היו משוכנעים שאני ליכוד, אלה היו משוכנעים שאני מערך, לא היה לזה סוף. ובעצם היית מוטרד יותר מהבעיות של הסטטיסטיקה, ואם החומר יגיע בזמן וכו'. הייתי מוטרד מההצלחה של השידור, כי בעיקר ליל המדגם הראשון היה ב-77, ליל המהפך. היה הימור אדיר, כי אנחנו בפעם הראשונה הבאנו את המדגם הזה, ויכולנו ליפול בגדול, והצלחנו בגדול. המילה מהפך, היא המצאה של מי הייתה? אומרים שזאת המצאה שלי, כן. והביאו לי גם כל מיני הוכחות לזה, וגדולי הדור קבעו את זה, נעמי שמר ואבשלום קור. אני לא זוכר שהמצאתי את המילה הזאת, אבל אני מקבל את דעת גדולי התורה. אתה בכל אופן משתמש בה, אנחנו נעשה עכשיו סקירה קצרה, 77, 81, 84, 88. אלה לילות טראומטיים בשבילי, בגלל האתגר האדיר שבשידורים האלה, שידורים מרתונים, ארוכים ומלאי מתח. 77, 81, 84, 88, 92 ו-96. זה שישה שידורי בחירות, פלוס עוד אחד, ב-69, בהתחלה כן. לגמרי של הטלוויזיה, כן. שהוא היה בלי מדגם. הנה, לקט מתוך בנפשנו. מחלקת החדשות מגישה משדר מיוחד לסיכום תוצאות הבחירות לכנסת התשיעית. אנחנו בטלוויזיה נטלנו על עצמנו סיכון מסוים, וכפי שתראו מיד, סיכון לא מבוטל, ובמבצע מיוחד פרטי משלנו ננסה לחזות כבר עכשיו את תוצאות הבחירות 77. התחזית הטלוויזיה הוכנה לפני כשעה, והיא מבוססת על סקר שהוכן במהלך ההצבעה. רק מאוחר יותר הלילה נדע אם אכן נכונה תחזית הטלוויזיה. אם כן, גבירותיי ורבותיי, הטלוויזיה הישראלית מעריכה כי תוצאות הבחירות לכנסת התשיעית יהיו כדלקמן. אנא התבוננו עמי בלוח הנמצא כאן מצד ימין שלי, לוח עם עמודות. מחל, על פי התחזית של הטלוויזיה, לא יותר ולא פחות מזה, מחל ניצחה בבחירות וקיבלה 44 מנדטים בהשוואה ל-39 מנדטים שהיו לה בכנסת השמינית. המערך, ירידה גדולה ביותר, תבוסה. מהפך הוא. גבירותיי ורבותיי, על פי תחזית הטלוויזיה, זכה המערך בניצחון קל בהפרש של מנדט או שניים בבחירות לכנסת העשירית. הבה נראה למסך את תוצאות בחירות 84 על פי מדגם הטלוויזיה. זהו אם כן, מדגם. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, לתוצאות מדגם הטלוויזיה, עוד מילה של אזהרה אנחנו חייבים. זהו מדגם בלבד, הכל פתוח, הכל עוד אפשרי, במהלך הדיווח שלנו לאורך הלילה. הדריכות רבה בכל המטות, אבל בעיקר כמובן במטה הליכוד ובמטה המערך. אם כן, עכשיו לתוצאות המדגם שלנו. שתי הרשימות הגדולות, זו תחזית הטלוויזיה למפלגות המובילות, המערך והליכוד. תחזית הטלוויזיה אומרת, תיקו. אם כן, בבחירות 92, על פי מדגם הטלוויזיה, מהפך. אם כן, שוויון עם יתרון קל לשמעון פרס. זו התוצאה, נכון לשעה זאת. אתה יודע, חיים, אתה במשך השנים הפכת לחיה פוליטית בתקשורת. בהחלט. זאת אומרת,
אתה היית כתב פרלמנטרי, אתה עשית המון כתבות מחוץ, עשית סדרות בענייני פוליטיקה, הגשת את מבט, כך שלא היית בעצם רק מישהו שמדבר בליל הבחירות או מגיש מהדורת חדשות. אם אתה מדבר על העניין של, של, של חיה פוליטית, אז צריך לקחת קודם כל בחשבון, לא את ההגשה אולי כמו את הקמת מערכת מבט, יחד עם דן שילון, ואת ניהול החדשות ואת ניהול הטלוויזיה. שאלה תפקידים שבהם אתה כל הזמן מתעסק בתקשורת ובפוליטיקה. וב-1969, בצעדיך הראשונים בעצם בטלוויזיה, ההסתכלות שלך על פוליטיקה הייתה תמימה יותר, ודאי מאשר היום. יש לנו כאן מה שנקרא אאוטים של כתבה שעשית ב-1969, נראה רק טעים. אתה מראיין שם סטודנטים צעירים בירושלים, ואתה בעצם רוצה לברר למה הם לא מורדים נגד הדעות של ההורים או נגד דפוסי ההתנהגות שלהם. מצלמים את זה במצלמת פילם, כמו שאז היו מצלמים, ואתה שואל את השאלות, אתה לא מצטלם בעצמך, שזה גם תופעה די מעניינת בזמן... לא, זה היה מקובל. אני גם מקפיד היום להצטלם מה שפחות בסרטים שאני עושה, כי אני לא יודע, זה אסכולה, זה לא אסכולה אמריקאית, יותר אסכולה אירופית ובעיקר בריטית, שהכתב הוא בעצם השרת כן. של, של החומרים שהוא מביא ולא ההפך. בכל אופן, אתה בהחלט לא שמת את עצמך בראש הכתבות טוב, שעשית אתה בטח שזה... תפתיע אותי עם הכתבה הזו, אני לא... לא, לא, ממש לא רואים אותך, רק שומעים אותך. אתה שואל את השאלה, אתה מבקש מהם צורת התייחסות למצלמה, וכשהם אומרים את זה, אתה גם מבקש מהם להגיד עוד, אותו דבר פעם נוספת. היום לדעתי זה לא היה קורה, אבל אתה תגיד, הנה. נסעתי לאשקלון כי לא שיניתי את הכתובת לירושלים למרות שאני לומדת כאן. האמת היא שכל כך התרגשתי. נסעתי לאשקלון כדי להצביע, משום שלא שיניתי את הכתובת שלי, למרות שאני לומדת בירושלים. והאמת היא שהייתי נוסעת אפילו לאילת, אם זה היה חשוב, משום ש... אם הייתי צריכה להצביע שם, משום שזה נראה לי מאוד חשוב וגורלי מאוד, עוד כל או פחות כל. היה לי המון אמון בדמוקרטיה. שאלה, אם זה דבר חיובי בשבילך? להצביע, זאת אומרת, הרגשת שאת עושה דבר קונסטרוקטיבי וחיובי, כן או לא? רגע. אני בהחלט הרגשתי שאני עושה משהו קונסטרוקטיבי, שעשיתי משהו חיובי, משום שבאותו רגע הרגשתי שאני נותנת איזשהו חלק, איזשהו שיתוף במה שעומד לקרות פה במשך השנים הבאות, ו... סטופ. תחזרי על זה. אני חושבת שעשיתי משהו חיובי, בהחלט. משום שברגע ששמתי את הפתק הזה, ברגע שנתתי את הקול שלי, הסכמתי לכך שאני אהיה חלק ממה שיקרה פה במשך השנים הקרובות. אני פשוט אני לא זוכר את זה, וזה ממש לא אופייני לצורה שבה אני עובד. קל וחומר למה שבמשך השנים מתפתח, שאתה עובד הרבה יותר ויותר בשיטה של סינמה וריטה. זאת אומרת, אתה יוצא לשטח ואתה... המצלמה כאילו מפלסת לך את הדרך כדי להביא את המציאות כמו שהיא. אני אולי ניסיתי לעשות פה איזשהו אפקט, איזשהו אות פתיחה. אני לא זוכר את הדבר הזה. עבודת השדה שלך היא הייתה מדהימה והיא הייתה רבה בכל שעות העבודה שלך. אתה יצאת המון לכתבות. כן, יצאתי לכתבות, סרטים, כתבות מגזיניות. כמו שאמרת בדברי הפתיחה שלך, אני חושב שעשיתי בין 50 ל-60 סרטים תעודיים באורך מלא, וזה לא כולל כתבות מגזיניות, תוכניות, עריכה ודברים כאלה. החריצות זה מחלה? אני צריך תמיד להתנצל על החריצות שלי, כי במדינת ישראל... אני חושב שיש אנשים שחושבים שחרוץ הוא פרייר. כלומר, אם הוא חרוץ, אז הוא כנראה לא כל כך מוכשר. ואני צריך תמיד להתנצל, אבל האתוס שלי, היקי, אומר שאין בכלל אנשים מוכשרים. יש רק אנשים חרוצים. וגם האדם הכישרוני ביותר צריך מאוד מאוד להתאמץ
ולחזור ולשייף ולתקן ולהקפיד ולעבוד, ואין לזה גבול, ורק אז אולי יגידו שיש לו גם כישרון. אפרופו האתוס הגרמני שלך, אולי נציין שנולדת בגרמניה, אבל הגעת לארץ שהיית בן שנה עם הוריך. נכון. וגדלת בקריית בנימין. נכון. שזה ליד חיפה, נכון? אבל עכשיו אני רוצה לעבור אל הנבחרים, להראות ההבדל בעצם בין הכתבה של 69, לבין העבודה האדירה שבעצם התגלתה לנו בנבחרים, והקטה, אני חושב, בשוק את הישראלים שאותם בעצם תיארת. פתאום התברר שראינו דברים שהמון אנשים ראו ובכל זאת אף אחד לא ראה. כי הבחירות של 81 שעליהם נעשתה סדרת הנבחרים, היו בחירות שהראו יותר ממה שהמאבק הפוליטי שבין פרס ובין בגין. גם פרס מול בגין, גם בגין מול פרס, הניצחון הזה של האיש בגין שהיה רדום לגמרי. בהתחלת הצילומים, שזה היה דצמבר 80, לפתע התעורר ופשוט הביס, למרות שהתקשורת לא אהדה אותו מי יודע מה, אפשר לומר בניגוד לתקשורת, הביס את פרס בקלפי בזכות היכולת הרטורית האדירה שלו, כמובן שמתנגדיו אמרו היכולת הדמגוגית המסוכנת שלו, ואכן היו רגעים לא נעימים בעצרות, באספות העם האדירות, אבל הוא עשה את זה. אבל הסדרה הראתה גם, היו בה 8 סרטים, היא גם התכוונה, אני מיד כשנכנסתי לזה, עבדתי על זה שנה שלמה, ומיד כשנכנסתי לזה הבנתי שלא מספיק לי להראות את המירוץ של שני האישים האלה, והכוונה שלנו הייתה, ואת זה גם הצלחנו אני חושב, להראות שתי שכבות, גם להראות את מה שקורה בתוך המפלגות עצמן, אבל בעיקר להראות את המהפכה שמדינת ישראל עברה. זאת הייתה ההתעוררות של המנהיגות הצעירה של הליכוד, ההתעוררות של ישראל השנייה, מה שקראנו פעם ישראל השנייה, ואני חושב שדרך הפריזמה הזאת של הבחירות של 81 אנחנו הראינו את הדברים האלה. אולי הקטע שנראה לא מייצג את הסדרה כולה, אולי אי אפשר אפילו להראות קטע שיעשה צדק עם הסדרה, ובכל זאת יש כמה פרפורי לב ובטן כשרואים את הדקה וחצי הבאות. הנוסטלגיה שלטה כאן בכיפה, דגלים אדומים, חולצות כחולות, שירי הזמנים הטובים. דומה היה כאילו מבקשים לשוב אחורה, לתנועת הנוער, לפלמח, לנחל, לקיבוץ, לימים היפים ההם. אותה מוצאי שבת, רוח של יופוריה ירדה על המערך. גם הניצחון באימות, גם צירופו של יצחק רבין, וגם המון העם, כל אלה כמו נתנו תנופה ועוצמה אדירה למערך, ימים ספורים לפני הבחירות. אפשר, אמר המערך, עם מנהיגות קולקטיבית מול שלטונו של האיש האחד. אפשר צוות מול האיש האחד מנחם בגין. המילה צ'חצ'חים נכנסה לפולקלור של ישראל. היא הייתה גולת הכותרת של האיבה העדתית כפי שנתגלתה בבחירות 81. הצ'חצ'חים של הליכוד הם שינגימלים אם הם בכלל הולכים לצבא. פרשת הצ'חצ'חים הספיקה לעשות לה כנפיים במהירות הבזק ברחבי ישראל. אומרים שהיא עלתה למערך כמה מנדטים טובים. ראש הממשלה שתודרך קודם לכן ידע היטב לנצל את הבמה ואת ההמונים הנרגזים והנלהבים. חבל שלא השארת את הקטע של בגין, שהוא, זה היה בכיכר מלכי ישראל. עד היום כשאני רואה את הקטע שלו על ברזני, הצמידו את הרימון והתפוצצו יהודים, ספרדים, אשכנזים, כך אומר, אשכנזים, יהודים! אתה יודע, זה מקפיא ממש. אבל כמו שאתה רואה, הסתיימה תקופה ב-81. ואני הייתי אומר, אני גם נדמה לי שבדברי הקישור שלי גם אמרתי שתנועת העבודה הגיעה לפרשת דרכים ואולי אפילו לסוף דרכה. ואני חושב שההיסטוריה אימתה את התחזית הזאת. ועכשיו למשהו שונה לגמרי. 1981, פסטיבל הזמר קדם אירוויזיון, השיר ילדי כל העולם, מייק בורשטיין מזמר יחד עם בנו. אתה מפתיע אותי, מה זה? ויחד עם בתך, דפנה. זה לפני 15 שנה. שמחתה לי. היום היא עורכת דין צעירה בעצם בסטאז'. היא עוד לא עורכת דין, היא בסטאז', היא בפרקליטות בירושלים, היא תהיה עורכת דין אוטוטו. והיא מתוקה. שים לב.
ילדים נותנים ידיים, ילדים נותנים ידיים סביב כל העולם. הם יוצאים בריקוד. ילדים עליסים, ילדים ביישנים, הם שרים בשפה שרק הם מבינים. הם שרים על עולם של ילדות. שנים הם שרים בשפה שרק הם מבינים. הם שרים על עולם של ילדות. אהוד, אתה גרת לי התרגשות, אתה לא יכול לתאר לעצמך. משהו, לא ראיתי את זה מאז, אתה יודע, נשתקח הדבר מליבי כמעט. איזה ילדה יפה, אתה יודע, אתה אמרת לא פעם ברעיונות שהרגשת מכוער כילד ונער מתבגר. זאת אומרת, לא, אתה עושה ככה? הזיכרון קצת השתנה בעניין הזה? לא, אתה מחליף אותי אליי במישהו אחר. כנראה בעצמי. אבל בוודאי לא יפה, בוודאי לא יפה. והילדים שלך, זאת אומרת, אתה גדלת בביטחון עצמי גדול, או שאתה... לא. זה נרכש במשך הזמן? לא, זה נרכש בייסורים רבים. זהו. ועד היום, לפי דעתי, יש מקום לתיקונים. אבל עושה רושם שאת הילדים שלך גידלת עם ביטחון עצמי, וזה לא דבר קל בצלך. אני מאוד מקווה. אני... סיפרת לנו עכשיו על ביתך, אבל יש לך גם שלושה בנים, את יוני, אני שומע לפעמים ברדיו, והוא בגלי צהל, הוא לא סובל מחוסר ביטחון עצמי, בלי שום ספק. התקשורת זה מעיין חייו? לא, אני חושב שאת הביטחון העצמי העיקרי שלהם, אני חושב שהם קיבלו מהאימא, מרעייתי יוספה. שהיא אגב באמת הצליחה לגדל ארבעה ילדים. שהיא הבן אדם הרציני במשפחה. ועשתה גם מהפכים ושינויי קריירה בחיים שלה. היא הגיעה לדרגה מאוד בכירה בבנק ישראל, ואחר כך עשתה סוויט שלם. חזרה ללמוד. והלכה ללמוד, והיום היא עורכת דין בתל אביב. אז אתה פמיניסט? אני לא פמיניסט מקצועי, חס וחלילה, אבל אני בהחלט מודע לבעיה הפמיניסטית. ככה הייתי מגדיר את זה. בהחלט מודע. נעשית מודע אליה יותר כשהיית בארצות הברית, כתב? לא, נעשיתי מודע יותר מאוחר. אם כי הייתי מודע גם בארצות הברית, יכול להיות שאתה יודע מה, יכול להיות שבשירות שלי בארצות הברית הייתה השפעה. גלוריה סטיינהאם. נכון, יכול להיות שהייתה לזה השפעה, אולי נעשה שם איזשהו סוויץ', אבל אני תמיד הייתי מודע לבעיה. אבל עוד לפני זה, שני הילדים האחרים. חגי התפרסם משום שהוא הקים את תנועת גשר לקשרים בין ילדים יהודים וערבים. עוד מעט מתגייס. ומיכאל? ומיכאל, שהוא, אז זה הולך ככה, דפנה, יונתן, שלא נקפח אף אחד, אל תעשה לי צרות בבית. דפנה, יונתן, מיכאל, שהוא דייל באל על, הוא גמר את הצבא והחליט לראות את העולם קודם, אחר כך הוא יחליט מה ללמוד, וחגי, שעומד ללכת לצבא, סיים את בחינות הבגרות שלו. בריאות לכולם. והגענו לשאלה של זהות, שזה עוד סרט נפלא שאתה עשית בארצות הברית, 76, על יהודים נודדים באמריקה. לא לגמרי מדויק, למעשה היו שני סרטים, אז עשו סרטים ארוכים, מישהו קינה את הסרט הזה, האחים קרמזוב של הטלוויזיה, הגזים מאוד. שני סרטים של 90 דקות כל אחד, על כשמם כן הם, שאלה של זהות. הזהות של יהדות ארצות הברית, אז היו נבואות שחורות, שבחלקם התגשמו. התבוללות וכו'. על התבוללות, נישואי תערובת, זה סרט אחד על יהודי אמריקה עם עצמם, והסרט השני היה יהודי ארצות הברית, כוחם הפוליטי בארצות הברית, ויחסם למדינת ישראל, שאלת העלייה למשל. מה ישראל יכולה לתת להם, שאין להם בארצות הברית, מבחינת יהדותם. הייתי מאוד עסוק, ביותי בארצות הברית, מאוד עסוק בשאלה היהודית. כמו שאחר כך התעסקתי בבעיות שהיו אקטואליות יותר כתוצאה מהעבודה השוטפת שלי בחדשות. בוא נראה קטע, שאלה של זהות. עם בואם אל העולם החדש בראשית המאה, ראו היהודים בהתבוללות באמריקה לא מסתור ומקלט משות הגויים, אלא זכות גדולה, גושפנקה של שוויון מלא ושער לחיים חדשים.
כמו המיעוטים האתניים האחרים שבאו כפליטים מאירופה, שאפו הכל להקים בעולם מחדש כור היתוך וחברה חדשה שווה לכל. בשנים האחרונות נראים ניצנים כאילו מתהפך הגלגל. כור ההיתוך האמריקני נכשל. האתניות, הייחודיות של הכושים, הפורטוריקנים, האינדיאנים, וגם זו של היהודים כאילו מתעוררת מחדש. זהר פה, זהר שם אתה מוצא צעירים השואפים לגלות את שורשיהם ואינם משלימים עם כך שאיבדו את זהותם הלאומית. ואולם אלה המעטים. עדיין שולטת בכיפה אותה אידיאולוגיה של דור שראה לעצמו זכות, ערך ומטרה להתבולל, להיות אמריקני יותר מן האמריקנים עצמם. אתה יודע חיים, אם היו... הצימוק של הסרט הזה היה... שצילמתי בפעם הראשונה, וזה עיקה בהלם את כל היהדות המודעת יותר, גם בארץ וגם שם, של חתונה שנעשית בכנסייה של האום, על יד האום, עם כומר ורבי יחד. יאללה. בין קתולית ויהודי. אתה יודע שאם היו אומרים לי, בכל זאת, משהו על חיים, תגיד לנו, אני יודע, משהו על האופי שלו וזה, אז ממה שאני מכיר אותך לאורך השנים, התחושה שלי שיש בך איזושהי מידה של ניכור, זאת אומרת שאתה, למרות שאתה חברמן ואתה עושה כל מה שצריך ואתה חרוץ ואתה עובד, יש תחושה שאתה אוטסיידר קצת, שאתה, למרות שאתה שייך לבניין הזה ולמרות שאתה עובד בו כל השנים, אתה איכשהו שומר על איזשהו ריחוק, איזשהו ניכור, גם מהסובבים אותך. אתה מודע לזה? אני חושב שכל בן אדם מודע במידה מסוימת למידה של ניכור מהאנשים האחרים, אבל פעם ראשונה שאומרים לי את זה, וזה קצת מטריד אותי, לומר את האמת, יכול להיות שיש בזה משהו, יכול להיות שהיקיות שלי, יכול להיות שהעובדה שאני פה ושם בתחומים מסוימים מתבלט קצת, שאני אינדיבידואליסט קצת, יכול להיות שאתה צודק, אני לא יודע. אתה הזדהית? אני צריך לחשוב על זה. השאלה הזאת הגיעה עכשיו לראשי בגלל הקטע של שאלה של זהות. פתאום חשבתי שגם יהודים בארצות הברית יש להם את התחושה הזאת של ניכור ושל הם לא שייכים, מרגישים שייכים לחלוטין. אבל זאת לא הבעיה שלך, אתה מרגיש שייך, נכון? או שגם זה לא בטוח. לא, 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 אני בהחלט, אם מישהו מגדיר אותי כעולה חדש או משהו כזה, אני בהחלט, אני ישראלי ברמח עבריי ושסה גידיי. אני הבנתי ממך שאתה מדבר על דבר הרבה יותר אינטימי ועמוק. כן, גם זה, בהחלט. אני חושב שכל אחד מאיתנו הוא טיפה מנוכר מהסביבה. אני לא חושב שאני יותר מנוכר מבחינה זאת, כאדם שמעורה בהוויה הישראלית, לא יותר ממך. אם כשאנחנו מדברים על ישראל, אנחנו מדברים על שבטים, שבטים, שבטים. ואם זה בא לידי ביטוי בבחירות האחרונות, שאנחנו בעצם מדינה כל כך פלורליסטית. כן. שקשה לחשוב עלינו כעל מקשה אחת, ויכול להיות שאלה שחושבים שאנחנו מקשה אחת, חיים בתוך הביצה, התל אביבית, הירושלמית, החילונית, האינטלקטואלית אפילו, השמאלנית, הימנית, אבל אני חושב שאנחנו צירוף של ביצות. אנחנו כבר מזמן לא ביצה אחת. וכמו שהיה קשה למצוא קטע מייצג מהנבחרים, ככה קל היה למצוא קטע מייצג מסדרה נפלאה אחרת, גחלת לוחשת, שעסקה ביהדות ברית המועצות ובעלייה של יהודים לארץ. יש תמונה אחת בסדרה הזאת שאני בכיתי כשראיתי אותה, וגם עכשיו כשאספנו את הקטעים ושוב ראיתי את הקטע, שוב דמתי, ואני עכשיו אעמוד בגבורה, אני אשאר יבש עיניים, וזה הקטע בעיירה ברוסיה, אני לא זוכר בדיוק איפה. ברדיצ'ב. בתחנת הרכבת, כששניים עולים לארץ ונפרדים מהמשפחה ומההורים, ויש ידיעה שאת ההורים כנראה הם כבר לא יראו שוב לעולם. ככה, זאת ההרגשה. השלב האחרון ביציאתם של בני הזוג רנדל מברדיצ'ב לישראל. אל נשכח, הרכבת עוצרת רק לשלוש דקות, ובזמן הזה חייבים להספיק הכל. להיפרד, להעמיס ולעלות.
להיפרד זה קצת למות, וכאשר ההורים בני 70 וחיים בעיירה קטנה בברית המועצות, להיפרד זה כנראה ממש למות. הצעירים אולי עוד יתראו, מהמשפחה, בעיקר מן ההורים, הפרידה היא סופית. כי במאי הוא מפיק הסרטים האטו. אני לא בכיתי, אני רוצה להגיד לך שאני, אחרי שצילמנו את זה, זה היה החלום של כל הבמאים שהתרוצצו ברחבי ברית המועצות כשהשער נפתח סוף עידן גורבצ'וב, עדיין קומוניזם, עדיין הקגב בעקבותינו, ואנחנו להרפתקה אדירה 35 יום בברית המועצות, באיזה 6 מדינות, 16 ערים, וכולם חולמים, כל הבמאים חולמים למצוא את הדבר הזה, למצוא משפחה, ללוות אותה כשהיא יוצאת. ואנחנו מגיעים לברדיצ'ב, ידעתי תמיד, רבלייבי יצחק מברדיצ'ב, אולי נמצא את איזה בית כנסת על שמו, מסתובבים, ופתאום חוזר לנו המפיק שעזר לנו באגף הרוסי, סשה קליין, ומצאתי. ומצאנו את האישה הזאת, הגברת רנדל, וליווינו אותם, ואחרי שנפרדנו מהם, אני לא בכיתי בכלל, הצטנפתי, היה לנו איזה מיניבוס קטן, נסענו, אני חושב, לקישינב. והצטנפתי בפינת האוטובוס, ויום שלם לא יכולתי לדבר, לא יכולתי לפתוח את הפה. כי אנחנו שוכחים עלייה, אנחנו כל כך חושבים ציונות, שאנחנו לא חושבים הגירה, אנחנו לא חושבים איזו טרגדיה, פרטיר, סיין פה מוריר, כן. אנחנו לא חושבים איזו טרגדיה זה בשביל אנשים שפשוט נקראים מהאדמה שלהם, מהבית שלהם, מהמולדת שלהם, ועוקרים למקום בלתי ידוע. להיפרד הסתדרו, ברוך השם. הסתדרו. בקרמיאל, הם גרים כולם בקרמיאל. אתה יודע, אתה כבמאי, יש לך תכונה לגעת בנושאים שהם בנפשנו, בנושאים חשובים, ואתה לא מפחד מרוחב היריעה. לאחרונה מאוד אהבתי את הסרט שעשית על בניו של השופט אלון. וגונבה שמועה לאוזניי שאתה עומד לעשות סרט תיעודי על פועלים זרים בארץ, נכון? אני עובד עכשיו על סדרה, אני חושב שזה יהיו לפחות שני סרטים, אולי אפילו שלושה, על הדבר הענק הזה של העובדים הזרים בישראל, שזה סיפור גם אנושי קשה מאוד, גם לאומי קשה מאוד, וגם סיפור שאנחנו נצטרך לעמוד, אני חושב, אני אומר דברים עכשיו ככה בשלב התחקיר, שלב הצילומים, לעמוד בצורה הרבה יותר נועזת, חדשנית ואמיצה מול הזהות של מדינת ישראל. אנחנו רוצים עכשיו, לפני סיום, להראות לך קטע מעניין אחר שוב לחלוטין, ימי הכדורגל שלך, שסחבת אותם קצת גם אל תוך הטלוויזיה. שיחקת בנבחרת כמה וכמה פעמים, זה משנת 1985. אפשר להבחין בין השחקנים שלנו, גם ביאיר שטרן, ברפיק חלבי. כל גדולי הדור. הנה. יד בכדור עונשין לטלוויזיה.
וגם בזוהר בעלול. חבורת שמנים. אתה יודע, יש עוד משהו שאני נורא רוצה לבקש ממך שתעשה לקראת סיום. אני ראיתי אותך עם יעל אבוקסיס בשעות הקסם, והנה אתה מוציא מפוחית פגע או מושקה בימי ילדותינו, כך זה נקרא, לא? ואתה מנגן, יפה. במקרה. כן. כן, אתה יודע, היא הפתיעה אותי, כי היא שלחה אליי את התחקירנית, וסיפרתי לה שאני בתנועה, לא הייתי בין הרוקדים, הייתי בין המנגנים, עם מפוחית הפה, אז נראה אם אני זוכר. אז מה זה, שיר בתנועה הולך להיות? לא. זה הולך להיות, כיוון שהפעם קצת התכוננתי, בטח אני גם מזייף כתוצאה מזה, שיר מהבית, שיר הערס המפורסם של ברמס. תשיר קצת. לילה טוב, ערב טוב. כן, ורק אני ידעתי אותו בגרמנית, כי זה היה שיר הילדות שלי, שמפעם לפעם, כשצלחה רוח על אמי ז"ל, היא שרה לי אותו על יד ההריסה. בבקשה. אני אנסה. בראבו! כל הכבוד. תודה לך, מר מנור. שמחתי מאוד להיות בתוכניתך. וגם אני. מאוד מודה לך, באמת. ולסיום, אנחנו נביא לך אפילו את לארי אדלר, מנגן את The Man I Love, וקייט בוש שרה יחד איתו. תודה רבה לך. שיהיה רק טוב כמו שהיה עד כה. תודה לך, יהוד. מאוד נהניתי להתארח. גם אני. ערב טוב לכם. הילוך חוזר. גם בשבוע הבא. Thank you.